אנחנו בסרטון השביעי שלנו, לשונית VA Accounts, בעצם היא מאפשרת לנו להוסיף חשבון VA ולהחליט לאיזה אזורים במוניטור אנחנו נותנים לו גישה. אז נלחץ כאן על הכפתור Add VA Account. אנחנו צריכים שיהיה לנו את האימייל של ה-VA לפני כן, נזין אותו כאן, נזין את הסיסמה, ופשוט נסמן מה אנחנו רוצים שהוא יראה. בדרך כלל נרצה שהוא יראה את המוניטור ואת הליסטר כמובן, והאם אתם רוצים שהוא יראה את הסלינגס ואת ההזמנות האוטומטיות, את הסטינגס, את התשלומים, זה כבר לשיקולכם, האם מותר לו למחוק או לעשות ריליסט למוצרים, והאם מותר לו לעלות, האם מותר לו לעשות פעולות בבלק. הכוונה בפעולות בבלק זה פעולות על המוניטור, כמו למשל לערוך מחיר, או למחוק בבלק, לשנות רווח בבלק, אוקיי? זהו, בחרתם, אתם לוחצים על אוקיי, זה יתווסף לכם כאן. זה לא מאפשר לי, כי עשיתי על האימייל הראשי שלי. בכל אופן זה יתווסף לכם כאן, אני אלך לחשבון אחר. ככה זה נראה בעצם כאשר יש כמה חשבונות. אתם יכולים ללחוץ על העיפרון ולערוך את הגישה אם תרצו, ככה, וסייב. אוקיי, אפשר למחוק משתמש באמצעות לחיצה על X כאן. זהו, מאוד פשוט.